שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב יגאל מ-Eagles Mad Toys, והיום יש לנו סיקור של פורטנייט מאוד מאוד באיחור. אני יודע שיש כבר עונות יותר חדשות, ואת האמת משום מה בזמן האחרון לי ולאיתי יוצא יותר לשחק פורטנייט מאשר בדרך כלל, אז אני דווקא יותר בקיא בעונות של היום. אבל עדיין יש פה שני דברים נורא נורא מגניבים. קודם כל יש את אחת הדמויות שהתחילו את הכל, נגיד ככה, יש פה את ג'ונזי, וכמובן וואו, יש פה גליידר פק מטורף, יש את הגליידר המקורי כפי שהוא מגיע, אני יודע שלא להרבה מכם עדיין יש אותו כי רובכם כבר תשימי משהו אחר, אני למשל יש לי מעבורת חלל ואיתי בכלל על הרכבת הרים, ויש פה את המקפצה המטורפת. קיצור זה מין סיכור כפול וחמוד כזה, קצת באיחור לחלק מהדברים, אבל עדיין לדעתי זה נורא יפה. אז תנו לי שנייה, בואו נפתח את הכל מהאריזה ונמשיך. אין ברירה, בשביל הסקירה המטורפת הזאת אני צריך לעשות חתיכת זום אאוט. בואו נדבר קודם כל על ג'ונזי. אוקיי, דומה מאוד, הרי זה קל הרבה יותר לייצר דמויות שדומות לדמויות מסרטים מצוירים או ממשחקים, כי עדיין אין אותו פירוט בפנים כמו לדמויות אמיתיות. הוא נראה פצצה כמו במשחק, עם כל הפרטים הקטנים, עם הקעקוע, עם המחשוב פה, עם התיק חברים, עם הפאץ' פה על המכנסיים. אוקיי, יש לו מלא יכולות תנועה, אתם יכולים לשים אותו בכל פוזה דינמית שתרצו. ראש מסתובב כמובן למעלה למטה, כתף יוצאת החוצה, אופה, ציר נוסף, אני קורא לזה ציר ספיידר, לא משנה, אבל גם הכתף זזה קדימה ואחורה, סיבוב בזרוע, קיפול כפול במרפק, פר קפה מסתובבת, עולה ויורדת למעלה למטה, ציר חזה, ציר אגן, רגליים הולכות לצדדים, קדימה אחורה, אופה, סיבוב, קיפול כפול בברך, והקרסול הולך לכל הכיוונים, וגם ישנו ציר אצבע וחורים ליתדות חברים. הדמות הזאת היא פשוט נראית יפה, היא גם קיבלה אביזרים מעבר לתיק שכבר חיברתי לו, יש לו את המקוש הזה. אוקיי, דווקא הוא בא עם המקוש הקלאסי. אוקיי, כבד, גדול, אני די בטוח אגב שאם ניתן לו את זה ביד, שאחרי כמה זמן זה יהיה ככה. וכמובן, אחד השוטגנים, או אחד הנשקים הכי, בוא נגיד, שימושים גם היום, בטווח קצר, הטקטיקל, היי! ממש ממש מגדיל. ואני יכול לתת את זה ביד, אבל בואו נדבר על הפיל שבחדר, או שהגליידר שבחדר, בואו ננתק את זה רגע. הגליידר הזה נראה פצצה, תגידו, תראו איזה יופי. נכון, זה הגליידר הבסיסי. אבל הוא מייצג את המשחק חברים, יש לו את הפאצ'ים פה ואת הכנפיים ואת הידיעות אופניים או מה שזה לא יהיה חברים, וזה נראה פצצה, זה יכול לשנות זווית, אפשר לתלות פה ואנחנו נתלה פה את ג'ונזי החמוד שלנו, והוא יכול לשגר את עצמו. ומה שמגניב שהבסיס עצמו הוא עשוי כמו המקפצה, יש רק דבר אחד שיחזב אותי, למרות שהבסיס זה נראה פצצה, הוא יותר מדי פשוט מלמטה. אם הוא היה סגור מלמטה הייתי מעריך את זה הרבה יותר. אוקיי, אבל עדיין הפירוט עליו יפה, וזה בדיוק המקפצה שאתם זורקים בשביל לקפוץ גבוה. אז אפשר כאילו, בום, קפצת גליידר, וככה עד אין קץ. את הגליידר אנחנו יכולים לשים בשלוש זוויות שונות, שזה מאוד מאוד נחמד, כי אנחנו יכולים לשים את זה גם קצת בזווית. אוקיי? יאללה, בואו נשים את זה טיפה בזווית. זה יכול להיות מגניב. ניקח את ג'ונזי החמוד שלנו ונחבר אותו. וואו חבר'ה, זה פשוט נראה פצצה, גם כשאתה שם אותו ככה בזווית. כן, לא הדבר הכי יציב שיש, אבל עדיין מחזיק, וזה חתיכת פסלון, ואין לי מושג איפה נתקע את זה ואיפה נשים את הטקטיקל והמקור שלו שהם כל כך חמודים פה. אבל חבר'ה, וואו זה נראה פצצה, אין מה להגיד, וואו. וכן, שכחתי להגיד, ג'ונזי גם קיבל בסיס מאוד איכותי. אוקיי, שכתוב עליו פה, תקשיבו, אהבתי את מה שאני רואה פה רגע, בואו נשארתלה. אבל אני חושב שזה נראה פצשו פצצה. חבר'ה, צפרו לי בתגובות למטה, מה אתם חושבים, באיזה דמות אתם הייתם שמים על הגלשן שלכם, על הגליידר שלכם? צפרו את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה, בבקשה שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, כאן אתכם יגאל ויגאל סמד טויז. תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיפור הבא. ביי!